היי, כאן אני שפר, מטפל ברפואה סינית בפציעות ספורט ובגלל אורתופדיות, וניתן לכם כמה טיפים איך אפשר להקל על כאבים בשוק, שין ספינים, שברי מאמץ. בדרך כלל הכאבים נמצאים באזור הזה של השוק, בעצם או קצת מתחת לעצם, בחלק התחתון של השוק, בשליש התחתון של השוק, זה יכול להיות גם בחלק הפנימי, ולפעמים יותר נדיר גם בחלק היותר קדמי חיצוני. אז שני דברים שאפשר לעשות עיקרים, דבר ראשון זה לעבוד עם גלי ניסוי, לשחרר אחרי כל אימון, או אם אתם לא מתאים לעשות את זה בבוקר ובערב. ודבר שני זה מתיחות, אנחנו נתחיל עם גלי ניסוי. אז עבודה עם גלי ניסוי, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לעשות את השריר של התאומים, אבל לא רק את השריר האחורי של התאומים, אלא גם את השריר שהולך לכיוון העצם, כלומר אנחנו נצטרך לעשות איזושהי הטייה של הרגל. אז מה שאנחנו עושים, זה מתחילים, אני תמיד ממליץ להתחיל בשריר האחורי, פשוט בצורה כזאת אנחנו עושים ניסוי מאזור גיד אכילס, עושים איזה 10 חזרות בכל אזור, עד שאנחנו מגיעים לברך, אחרי שעשינו את זה, אנחנו קצת מסובבים, שימו לב איך אני מטה את הגוף, ואנחנו עושים ניסוי לאזור של השריר שקרוב יותר לעצם, אפילו לעצם עצמה, זה יהיה כואב ורגיש, זה בסדר, לא להגזים כמובן בדרגת הכאב. אחרי שעשיתם גם את זה, אפשר גם לעשות בצד השני של השוק, כדי למנוע פציעה ברגל בצד הנגדי. תרגיל הבא שאפשר לעשות עם גלי ניסוי, זה לשבת על הברכיים, ועם הרגל הכואבת, נתחיל לעשות ניסוי לשוק בצורה כזאת. גם פה, בהתחלה אני אעשה ניסוי לשוק הקדמית, ואחר כך אני יכול להטות טיפה את הרגל ולעשות ניסוי לאזור שיותר כואב, לשריר שקרוב לעצם, בצורה כזאת. ומתיחה שאפשר לעשות כדי להקל על כאבים של שין ספינס, זה לשבת על הברכיים, שימו לב אני עושה, זה קצת מסובך, אני מקווה שאני אצליח. ומשם, שימו לב איך כף הרגל שלי נמצאת, נשאר אחורה, מרים טיפה את הרגליים בצורה כזאת. אם זה קשה לי מדי, אני יכול לעשות את זה רגל רגל, כמובן הרגל כואבת. עכשיו אני מותח את הטיביאל מסנטריור, אבל אני יכול טיפה לסובב את הזווית של הרגל כלפי חוץ, ולעשות את אותו דבר, כדי בעצם לשנות את הזווית ואת השריר שאני מותח. אז גם פה מתיחה דינמית לחצי דקה. ודבר אחרון שאפשר לעשות כדי להקל שין ספינס, זה להזרים פשוט את הדם. אז דרך טובה לעשות את זה לשכב, או לשכב על הערמות בצורה כזאת, להרים את הרגל הכואבת ולעשות סיבובים של כף הרגל. הסיבובים של כף הרגל בעצם מפעילים את הגידים והשרירים שהם בסופו של דבר כואבים לנו בשין ספינס, אז אנחנו עושים את זה בעדינות, לא להגיע למצב של כאב. לעשות 20 סיבובים מכל צד, להרגל טיפה מורמת, זה שהרגל מורמת יותר מגן אדם בזרוע בצורה יותר טובה, בכיוון המרכז. עד כאן טיפים לשין ספינס, נתראה בסרטונים הבאים, בהצלחה.